ערב טוב. זכיתי כבר, זה פעם שנייה שאני זוכה להיות פה. שלישית. יפה מאוד. שכונת גילו בירושלים. אשריכם, תודה. אנחנו בהכנות למתן תורה, פרשת יתרו. היום הזה נהיית לעם. אילה והיום הקמה יוסף איקה בשוקה. יוסף, רבי יוסף אומר בגמרא, אם לא היום שקיבלנו תורה, כמה כמוני יוסף היה בשוק כמו זבל. מה? ברוך השם עכשיו שקיבלנו תורה, כמה כבר כאלה יוסף יש? אחד למיליון אפילו לא תמצא. יש בעולם בסביבות 80,000 דתות וכתות, שכמובן כולם שקר אחד ענק, שקרים בלי סוף, טעויות בלי סוף, סתירות בלי סוף, דברים מגוחכים בלי סוף. יש רק דת אחת שהיא דת אמת, תורה הקדושה, יהדות, זו האמת. כולם מנסים לחכות אותנו. אני רוצה להגיד לכם הבדל אחד בינינו לבינם. בכל דעת אין חיוב להיות תלמיד חכם. אתה רוצה להיות מוסלמי? תהיה אנלפבית. יש לך שאלות? תשאל שם את האיש דת שלהם. האימאם. תבוא תגיד לו מה לעשות, יגיד לך, זהו. לא מתייחסים אליך כפושע. אתה בא לשאול. נוצרי, לא יודע כלום מהספר המטופש שלהם. הולך לכומר, שואל מה לעשות, למרות ששם הכל מותר, אבל נגיד שהוא שואל מה לעשות, ואומר לו מה לעשות. אף אחד לא מתייחס לאותו נוצרי כפושע. אולי הוא דוקטור, אולי הוא איזה עורך דין, אולי הוא שופט בבית משפט חילוני. יחסים אליו בכבוד. יש רק דת אחת בעולם, שמי שלא בקי בה, והוא לא נהיה תלמיד חכם, והוא נשאר בור ועם הארץ, כל רגע בחייו הוא פושע. זה היהדות. פושע כל רגע בחייו. הרבה לא יודעים את זה. אני מניח תפילין, אוכל כשר, לא מדבר לשון הרע, שומר על העיניים, מתפלל במניין, שומר שבת כהלכתה, טהרת משפחה עם האישה, ילדים בתלמודי תורה, אז אני צדיק. ומה אם אתה עם הארץ? אל תגזים, נו, אז בסדר, אז אני לא חכם, אבל אני שומר מצוות. אבל מה כתוב עליך בגמרא? מה כתוב עליך? עם הארץ ראוי להשליחו לכלבים, שיאכלו אותו, ילקקו את דמו. הגמרא אומרת, אחד שמחתן את ביתו לעם הארץ, אחד שמחתן את ביתו לעם הארץ, דומה כאחד שקושר אותה לעץ, מול אריה רעב וטורף, שהאריה נוגח, קודם כל נותן נגיחה, מהמם את הקורבן שלו, ואז קורע אותו לגזרים. ככה גם עם הארץ. מראה משווה בין עם הארץ לחיית טרף. אם אתה מחתן את הבת שלך לעם הארץ, זה כמו שקשרת אותה לעץ והאריה לא אכל 3 ימים, מה יקרה לה? מה יעשה לאריה? זה הכוונה, עכשיו שיש אנשים קוראים את הגמרות האלה, הם לא מבינים מה מדובר. מה הפירוש? על איזה עם הארץ מדברים חז"ל? על ראש הממשלה ביבי, על שר הביטחון גלנט, על אהרון ברק שהם רשעים מרכב ראש הבגץ, פרופסור למשפטים, על המנתח פה באיכילוב או בהדסה עין כרם. אלה עמי ארצות. לא מדברים עכשיו על איזה ירקן בשוק שבחיים לא הלך לבית ספר. מדברים על המלומדים יעני, המשכילים, האקדמיים, לא יודעים משנה אחת לפרש. משנה אחת לא יודעים, מה שילד בן 4 יודע כבר 5, הם לא יודעים. היום אני כבר מוסיף על זה שהם גם לא יודעים לקרוא. ואני עד שאף חילוני לא יודע לקרוא. אף אחד. כולל מורים. אני רואה אותם בדרשות שלי, אני מביא להם דרמב"ם, תקרא, תראה כמה טעויות.
אני בבית כנסת אצלי, באים לפעמים נגיד בשבת 50 איש, 40, 30, תלוי בשבת. בבית כנסת ביתי. אז זה חוץ מהישיבה, יש לנו שם את הישיבה, אבל זה ככה שעושים עניינים. אז מה קורה? לפעמים אני רוצה לתת עליית מפתיר למישהו, אני עכשיו עובר בראש על כל הקהל, עובר על כולם, עכשיו כולם שם כבר כאלה שקשורים לתורה, או שבאים ללמוד, או שכבר שנה בישיבה, או שלוש שנים בישיבה, או אנשים שדתיים כמעט כל החיים. אני מחפש למי לתת מפתיר, ולא מוצא. מתוך החמישים לא מוצא אחד שיודע לקרוא. אז זה כבר פישל, זה כל מילה שנייה טעות. זה לא יודע לבטא את האותיות. מתוך החמישים, עד שאני מוצא, איך אני שמח אם אני מוציא אחד שאני יכול לסמוך עליו שיקרא את ההפטרה? תראו באיזה דור עלוב אנחנו נמצאים. אני עכשיו מדבר על אנשי ספר, אנשים שלומדים גמרא, לומדים חומש, פרשת השבוע, לומדים הלכה, לומדים ספרי מוסר, לא יודעים לקרוא. מפתיר, הפטרות זה קשה. אתם יודעים, בהפטרות זה מילים קשות. אז על אחת כמה וכמה האדם טועה כל מילה שנייה. טעויות. עכשיו חלק מהטעויות ממש משנות את משמעות המילה לגמרי. לגמרי, הפסוק השתנה לגמרי מה שהוא קרה. אני אתן לכם דוגמה. נגיד לפעמים עולה שליח ציבור בתפילת 18, איך הוא קורא? וכל הזדים כרגע יובדו. במקום כרגע אומר כרגע. מה ההבדל? סך הכל שינה בניקוד. במקום להגיד כרגע אמר כרגע. איך השתנה משמעות הפסוק? מי יודע? אתה עכשיו מפחד, מבקש מהקדוש ברוך הוא להשמיד את כל הרשעים. כל אלה הערב רב שנלחמים בישיבות, בדת, שתומכים באויב האכזר הנאצי, פלסטינאצי. יש לנו אלפים, מאות אלפים פה כאלה במדינה. אנשים בוגדים. זה נקרא באנגלית self-hated Jew. איך אומרים את זה בעברית? יהודים עם שנאה עצמית. שונאים את עצמם ואת העם שלהם. יש איזה נבל אחד, קוראים לו עופר כסיף, ימח שמו וזכרו. עליו מותר להגיד ימח שמו, לא צריך להגיד שם רשעים ירקב. עכשיו, סוף סוף החליטו כל הכנסת לזרוק אותו. עשו הצבעות, רוב מכריע החליט לזרוק אותו מהכנסת, למרות שהוא נבחר. הוא נבחר. אז עכשיו, השבוע, לפני כמה ימים, עשו הצבעה, החליטו שזורקים אותו מהכנסת. למה? הוא הצטרף לאויבי ישראל, נגד ישראל, באופן רשמי. הגיש תלונה על מדינת ישראל, שאנחנו מנסים להינצל מהציפורניים של הרוצחים האלה מסביבנו, בסוף הוא מאשים אותנו, הנבל הזה. אז אחד אמר לי, סוף סוף מקבלים פה שכל. דבר כזה זה לא היה לפני השביעי באוקטובר. אמרתי לו, אל תשמח, מה אתה שמח? אמר לי, זרקו אותו מהכנסת. אמרתי לו, שכחת מי מנהל פה את המדינה? עוד מה תשמע שהבגץ מחזיר אותו. מה אתה שמח? סתם. כבר שמחנו פה שהעבירו חוקים בעד הדת. שכחת שהנבלות האלה שונא השם מיד מבטלים הכל? תכף תשמע עוד כמה ימים. הוא בא לבגץ, לחבר'ה שלו, בבקשה, תחזור לתפקידך. זה לא דמוקרטי. לזרוק את בן ארי, לזרוק את הרב כהנא, לזרוק אוהבי השם, אוהבי ארץ ישראל, אוהבי תורה, זה לגיטימי. לזרוק אוהבי מחבלים, אנשים ששמחים שנשפך דם יהודי פה ברחובות, זה לא לגיטימי. מי יודע מה הולך פה? מה כאן קורה פה? מה השם עושה פה? מה? איך זה יכול להיות כזה דבר? זה נכתב לפני 2000 שנה, ידעתם את זה? מה שעכשיו אתם רואים כל יום לנגד עיניכם, נכתב לנו בגמרא ובזוהר. באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. מי זה הערב רב? אלה שמשה
הוציא ממצרים על דעת עצמו. הוציא ממצרים על דעת עצמו. ועד היום אנחנו סובלים מאותם מצרים. כל דור ודור מתגלגלים מחדש ועושים צרות לעם ישראל. רק לפני שאני אשכח, השיעור הזה יהיה לרפואת חיה ליליאן בת דניז, להצלחת משפחת שמעונוב ולרפואת מעיין רות בת שושנה, שרה. יש לה ניתוח ביום רביעי הבא, ניתוח חשוב מאוד. אני מקווה שיהיה לה רפואה שלמה. רבותיי, בקיצור, משה הוציא את המצרים האלה מליבו הטוב, הוא לא חלם שאלה יביאו עלינו חורבן וישתפו פעולה עם החמאס נגדנו, ישתפו פעולה עם איראן, ישתפו פעולה עם הנאצים בזמן השואה, הוא לא חלם. כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו והם מצטרפים לאלה שבאים לחלותנו, עוזרים להם, יעצים להם, ולכן אנחנו במצב לא פשוט, אבל בסוף תהיה גאולה, בסוף יהיה לנו ישועה. אבל עד שתהיה ישועה, נצטרך להזיע הרבה. אז נחזור לעניין. אז אומר, התורה אומרת שמי שעם הארץ, מי שעם הארץ לא מגיע לו לחיות. הגמרא אומרת, בא אחד לרב, אומר לו, רבי פרנסני, שואל אותו, מה למדת היום? למדת הגמרא? הוא רעב, אין לו מה לאכול. עומדים בתור כל העניים. לפני שהוא נותן לו לאכול, הוא שואל אותו, למדת היום? הוא אומר, לא. למדת המשנה? לא. למדת חומש? לא. למדת הלכה? לא. אז איך אתה רוצה שאני אפרנס אותך? של מה אתה רוצה לחיות אם אתה עם הארץ? הוא אומר לו, פרנסני ככלב וכעורב. אם היה בא כלב לפורעב, לא היית זורק לו איזה עצם, משהו? או איזה עורב, לא היית זורק לו קצת גרעינים, משהו לאכול? תחשוב שאני כלב. משמע מדבריו שבאמת לא מגיע לי לקבל אוכל. נוף, נוף, אני מצטער שאני לוקח ממך צדקה. לא מגיע לי. אבל מה אני אעשה? אני רעב עכשיו. תחשוב שאני כלב, תן לי לאכול. אני יכול להביא לכם עוד 100 ראיות. למה אני אומר לכם? אני רואה פה הרבה נערים צעירים. הם חייבים היום, היום להבין. לא בעוד 10 שנים, 20 שנה. שכל החיים עכשיו צריכים להתחיל להשקיע בלימודים. לא לבזבז את הזמן על מסכים, על שטויות, על כל מיני מדיה חברתית, חבר'ה בשכונה, משחקי ספורט. מזה לא יוצא שום דבר. בן אדם צריך הלילה, יוצא פה מהבית כנסת הקדוש הזה, יוצא החוצה ואומר, מהיום והלאה אני למדן. זהו זה, התורה הולכת להפך למרכז חיי. עשה תורתך קבע ומלאכתך הרי. כל שאר הדברים זה כי אין ברירה. למה אתה הולך עכשיו לפגישה? אין דבר יותר סנוע עליי עכשיו מללכת לפגוש איזה קליינט. זה בשבילי עונש, זה ביזיון, זה עוגמת נפש לסגור עכשיו את הלימוד וללכת לנסות להביא קצת אוכל הביתה. מי שיש לו כבר הרבה כסף והוא לא צריך לעבוד והולך לעבוד, זה בכלל תמוע. עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה. הרי אני רוצה להזכיר לכם שרבי שמעון בר יוחאי יצא מן המערה עם בנו אחרי 12 שנה שהיו שם, למדו עם המלאך את כל סודות הקבלה. הוא ראה אחד חורש את השדה, כותף עגבניות קצת, משהו. חקלאי, חרדי! לא היה חילונים אז, לפני 2000 שנה. לא היה חילונים. רואה חרדי חורש את השדה, כותף קצת עגבניות, או שוטל קצת. אמר, מה? מה? יהודי מתעסק בשטויות האלה? עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה. הוא כל כך הקפיד עליו, הבן אדם נשרף. עלה באש. הקדושה שהוא היה 12 שנה עם מלאך למד. אתם יודעים שבשמיים מלאכים, שהאש שלהם ענקית כמו הרגש, נקרא שרפים, חיות הקודש, פחד פחדים. משה עלה, כתוב, יש מדרש שמשה עלה להר סיני, הוא ראה את המלאכים, את השרפים, את האופנים, הגלגלים, יש כל מיני סוגים של מלאכים.
מיליונים של מלאכים, אש יוצאת מהם, או שהתחיל לראות, רועד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, החזק בכיסאי, תחזיק בכיסא שלי, אל תדאג, לא תיפגע. משה פחד, לא, קיבל הלם, שראית מה הולך בשמיים. מיד הקדוש ברוך הוא ראה שאם רבי שמעון בר יוחאי עכשיו יצא לרחוב, יראה יהודים עובדים, כולם ישרפו למוות. מה צריך חמאס? ישרוף את כולם. מיד החזיר אותו לעוד שנה למערה, למה? של מה החזיר אותו לעוד שנה? להוריד ממנו את הקדושה, לקרר אותו. כי חביבי, אתה במדרגות גבוהות, הם מסכנים, הם לא במדרגות שלך. מתעסקים בעבודה, להביא פרנסה הביתה. אבל אם בן אדם מגיל צעיר מקבל על עצמו עול תורה, מה כתוב? כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. מה זה עול דרך ארץ? חילונים שומעים את המילה דרך ארץ, מתרגמים את זה נימוס. זה לא נכון. דרך ארץ זה חוקי המדינה, דינה דמלכותה. מה חוקי המדינה? צריך לסלול כבישים, צריך לשלם מיסים, צריך לשלם לביטחון, צריך לשמור בשערים. אז הגמרא אומרת, דרך ארץ קדמה לתורה. משמע, עוד לפני שקיבלנו תורה בהר סיני, כבר היה חוקים בכל מדינה ומדינה. לא חיכו 2400 שנה מאדם הראשון, עד שבורא עולם נתן תורה לעם ישראל. מה היה עד אז? היה הלכות, היה חוקים, אנשים קבעו חוקים, היה מלך, היה מלכות, היה צבא, אנשים מתגייסים לצבא, נלחמים תקופה מסוימת, משלמים, תשלומים, שמירות, סלילת כבישים, דרכים, צריכים להזיז אבנים, לגזום עצים, לנקות, לשמור על הסדר, שוטרים צריך. מה היה? היה דרך ארץ, קדמה לתורה. דרך העולם הכוונה. אז עכשיו אומרת התורה, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. יש אחד, זכיתי ללמוד איתו בצעירותי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היום הוא אב בית דין בבית שמש, גאון הגאונים, המית את עצמו על התורה. 30 שנה הישיבה שלנו קיימת במונסי, בניו יורק, מונסי עיר הקודש. תדמיינו לכם עיר, רק חרדים גרים שם, אין שם חילוני אחד, וכל שכן אין אף גוי. והכל שם כמעט בתים פרטיים, קצת בקצוות יש בניינים קצת, ורק חרדים, שבת, אין מכוניות, אף אחד לא מסתובב, אף אחד לא מצפצף. אתה יכול להשאיר את הדברים בדשא, יש לך בית פרטי, יש דשא מקדימה, דשא מאחורה. להשאיר את הדברים בדשא, ללכת לארץ לחודשיים, לחזור, האופניים שם, הכלים שם, כל מה, האוטו פתוח, הכל שם, אף אחד לא נוגע, אף אחד לא גונב. אני 15 שנה אין לי מנעול בדלת. אין מנעול, אי אפשר לנעול. נוסע, חוזר, הולך, שבתונים. אין מנעול, אנחנו יכול לבוא לפתוח להיכנס. ככה העולם היה צריך להיות. אנשים הרסו את העולם. אם אנשים היו ישרים, לא היה צריך משטרה, לא היה צריך בתי משפט, לא היה צריך כמעט כלום. או שאם היה צריך, אז עשירית ממה שיש. כמה אנחנו מבזבזים על ביטחון, על שמירות, על אמצעי הבטחה, כמה אתה צריך לסבול שאתה מתקשר לבנק, שולחים לך קוד לטלפון, לא עבד, עוד פעם נתקשר, תשלחו עוד פעם, כל זה בגלל שאנשים רמאים. לא היה רמאות, מילה זה מילה, לחיצת יד זה לחיצת יד, צ'ק זה צ'ק. לא יאומן כי סופר מה שהעולם נהיה. בקיצור, הישיבה שלנו, 30 שנה היו איזה כמה אלפי תלמידים, והוא היה המתמיד הכי גדול בתולדות הישיבה, עד היום. המית את עצמו באוהלה של תורה. לכן הוא נהיה שוחט, מועל, סופר סתם, דיין, אב בדין, עונה, כתב כמה שוטים של חושן ומשפט,
בדינים הכי קשים של התורה. הרבנים גדולי הדור גמרו עליו תהלל. בקיצור, שהוא היה איתנו בישיבה, למדנו ביחד, היה לו אותו מצ'וקמק כזה, קטנצ'י כזה מצ'וקמק, נוסע כבר 20 שנה. אמרתי לו, וואו, אתה האוטו הזאת מסוגל לנסוע? הוא אומר, וואלה, נוסע שעתיים הלוך, שעתיים חזור, שרת אותי נאמנה, אני שם דלק ונוסע. אמרתי לו, בלי עין הרע, איזה יופי. בדרך כלל מכוניות כאלה לא מחזיקות מעמד. בקיצור, בן אדם שנים השתמש במכונית הזאת, יום אחד אומר, אני עולה לארץ. עולה לארץ. מה עושה עם האוטו? בדרך כלל מכוניות כאלה זורקים למזבלה, אבל באברך אחר קנה את האוטו. אמרתי בלב שלי, מעניין כמה זמן ייקח עד שהאוטו הזה יעלה באשן. לאברך החדש, עם כל הכבוד, הוא לא הצדיק הזה שמסר את נפשו לתורה. לא עבר יום, יום לא עבר. למחרת אני מגיע לישיבה סדר שני, רואה כל החנייה עדים. אתם מכירים את העדים הלבנים האלה? ככה, מתפזר לכל הכיוונים. אני מתקרב, מה אני רואה? המכסה מנוע של האוטו פתוח. אני אומר, מה קרה? אומר, רק אתמול קניתי את האוטו. פוצץ הרדיאטור. אמרתי לו, בטח, זה, אתה מכיר את הסיפור של נחום משגמזו? כבר שנים רבות היה בבית, הבית מתנדנת כולו, הגג עומד להתמוטט, העמודים רוקדים, ימין, שמאל, חריקות. בסוף יום אחד אמרו, בוא נוציא את נחום משגמזו מהבית הזה. אמר, רגע, קודם כל אתם תצאו ותמשכו אותי מבחוץ. אל תדחפו, למה אחרי שאני אצא מהבית הוא ייפול לכם על הראש. הוא ידע שהסיבה שהבית עומד זה אך ורק בזכות הצדיקות שלו. כי לא הגיע לו למות, אז כשהוא מחזיק את הבית בדרך נס. אבל אם אני כבר יצא מסכנה, מפתח הבית, אלה שבפנים יקבלו את הגג על הראש. ובדיוק כך היה. אז אני אומר לו, מה, אתה לא יודע שנחום יש גם זו, לכבודו, הקדוש ברוך הוא עשה ניסים גלויים כל יום. זה הצדיק המתמיד, התקיימה בו האמרה של חז"ל, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ, הוא לא צריך להתעסק בכלום, לא מכונאים, לא החלפת שמנים, לא החלפת ברקסים, הכל עובד, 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 שנים. יום אחד הוא אומר לי, תשמע, השם עשה לי נס גדול. אמרתי לו, מה? אומר, נגמר לי הרישיון, פק תוקף, רישיון נהיגה. הייתי צריך לנסוע לעיירה סמוכה, לשבת שם שעות בתור, שיעשו לי רישיון חדש, תמונות, בדיקת ראייה, אתם יודעים מה זה לחדש רישיון. אומר, אמרתי, מה יש להפסיד? נשלח את הרישיון עם מישהו אחר שהולך לשם. אולי יסכימו לחדש לי. אמרתי לו, מה? מה פתאום? אתה חייב ללכת לשם, מי יחדש לך? הוא אומר, תתפלא, שלחתי את הרישיון, בדרך נס יסכימו לחדש בלי שאני אבוא. זה נס כזה עוד לא היה, זה גמרי נגד החוק. שם סיבב משהו אצל הפקיד או אצל הפקידה במוח, שפתאום אמר, אין בעיה, no problem, sir. טק, טק, הנה, רישיון חדש. למה? כי בן אדם שלא מבזבז דקה ומת על התורה, חשקה נפשי בתורה, אז הקדוש ברוך הוא מסלק ממנו את כל הבלבולים. זה צריך לפה רופא שיניים, 3 שעות לחכות פה. עכשיו באנו לכאן, למה איחרנו? אתם יודעים למה איחרנו? לא נשאר לנו טיפה דלק באוטו. האוטו אז כבר היה כמה מילימטרים מתחת לאפס של האדום. אמרתי לעוזר שלי, אמרתי לו, שמע, אנחנו לא יכולים לקחת כזה סיכון, נתקע בכביש מהיר עכשיו. חייבים לשים דלק. איפה היינו צריכים לשים דלק? בתחנה ברמות. בארץ אין תחנות דלק. אתה יכול לנסוע שעה, אין אף תחנת דלק, אתה מחפש. זה לא כמו אמריקה, צומת אחת, 4 תחנות ענקיות עם 50 ברזים למלא. פה אין תחנות. אז יש ברמות תחנה אחת, 2 נתיבים, 4 מתדלקים, עומדים שם 30 מכוניות בתור, עד לרחוב. מה הולך פה? צריך לעמוד
חצי שעה בתור כדי להיכנס לתחנת דלק. הדלק עולה, הדלק עולה, אמרתי לו, מה זה, איזה מין דבר זה? מה, לא יכולים לעשות עוד תחנות במדינה? הדלק עולה? נו, אז מה, ישלמו עוד 2 שקלים מחר, בשביל זה מוכנים לעמוד 15 בתור? אתה רואה, זה מראה לך שאנשים אין להם בכלל אמונה בקדוש ברוך הוא. עם כל הזקן שלהם והכובע הנחמד, אין להם אמונה בבורא עולם. אם הם מוכנים חצי שעה לשרוף בתור בשביל לחסוך 5, 10, 20 שקלים, זה מראה שהם ודת אין ביניהם כל כך קשר. במציאות אין כל כך קשר. מה הם לא יודעים? הם לא יודעים דין, נשתכח מהם דין. כתוב שהוצאותיו של אדם קצובות לו מראש השנה ועד ראש השנה. איך אומרים? מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. מה זה תשרי? תף, תורה, שין, שבתות, רש, ראשי חודשים, יוד, ימים טובים. הכל על השם. כל הוצאות התורה, תלמודי תורה, מלמדים של הילדים, ספרים שאתה צריך ללמוד בהם, גמרות, הכל עליי. תקנה, אל תפחד. מה שצריך, אני יוסיף לך לתקציב השנתי. שבתות, תהדר, תקנה, אל תבדוק מחירים בסופרמרקט. יום שני אתה קונה משהו, תבדוק. מה זה, זה 3 שקלים, זה 3.5, ניקח את זה, אין בעיה. שער השבוע. חמישי, אתה מתכונן לשבת, שישי, אתה עושה קניות לשבת, אל תסתכל על המחירים. מה שטוב לשים בשולחן שבת, פשוט תיקח. אל תפחד, זה על חשבון השם. תחשוב שעכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לך כרטיס אשראי, לך תעשה חשבון, קניות על חשבוני. לא רק זה, אפשר גם להרבות, שישאר לשער השבוע. אני קונה את זה לשבת, ומה שישאר נאכל בשער השבוע. אז גם זה יחזור. וגם אם אתה קונה חליפה, תקנה אותה לכבוד שבת, לא לכבוד החתונה של אחיך. לכבוד שבת, תלבש אותה בשבת לפחות איזה שעה, תשים אותה אחר כך בצד בשביל החתונה, גם החליפה יוסיפו לך את זה לתקציב השנתי. זה גם על חשבון השם. ככה זה לכבוד ראש חודש, לכבוד ימים טובים, לכבוד שבתות, כל תלמודי התורה, הכל עליי. אז מה אתה עכשיו, שימו לב. למה כתוב מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה? למה לא כתוב פרנסתו? בדרך כלל כל דבר אומרים פרנסתו. פה כתוב מזונותיו. למה? התשובה היא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יאכל בשנה 20 קילו בשר ו-30 קילו דגים ו-50 קילו לחם ו-100 קילו ירקות ו-200 קילו פירות, כל מה שהוא צריך לאכול במשך השנה, הוא יקבל את ה-100 קילו פירות ואת ה-200 קילו ירקות ויקבל את ה-20 קילו בשר, זה לא משנה כמה זה יעלה. עכשיו זה עולה 20 שקל לקילו, ועכשיו יעלה ל-30, לא משנה, אתה תקבל את אותו משקל. זה לא משנה המחיר, יעלה המחיר, עולה התקציב. אתה לא מקבל כסף, אתה מקבל אוכל. אוכל כמה עולה, אין אף קמינה. מה שאתה צריך להכיל את ילדיך, מזונותיו של האדם קצובים לו. מה זה מזונותיו? כל צרכי החיות שלו. חשמל, מים, ארנונה. לכן הקדוש ברוך הוא נותן לך את התקציב לפי מה שאתה צריך כדי להתקיים. אז אם עלה, זה לא משנה, אני עדיין אקבל את ה-100 קילו. אז מה עכשיו אתה עומד בתחנה? לא חבל? בשעה, חצי שעה הזאת, היית גומר עוד כמה משניות, לא חבל? בקיצור, פעם הרב משה פיינשטיין זצ"ל, גדול הדור, הרב הכי גדול שהיה באמריקה אי פעם, בהלכה, הוא אמר שהוא עושה סיום ש"ס משניות. כולם צחקו, משה, הוא גמר ש"ס גמרה 100 פעמים. כבר גמר 100 פעמים, מה עכשיו עושה סיום ש"ס משניות? מה, אתה ילד בן 12?
עושה סיום שס משניות, מה אתה מתלהב? אתה גמרת את כל הגמרא כבר 100 פעמים. רב חיים אומרים, היה גומר את השס כל שנה. כל השס. טוב, אחרי שלמדת את זה 100 פעם, זה קלה קלות, אתה גומר דף בכמה דקות. הכל כבר בראש, מונח, זה רק, איך אומרים, רעינון. אז אומרים לרב משה פיינשטיין, מה החידוש שכבודו עושה סיום על המשניות? הביא קצת כיבוד וזה. אמר להם הרב משה פיינשטיין, השס הזה שגמרתי משניות הוא מיוחד מאוד בשבילי. למה? כי את המשניות האלה למדתי בזמן שקיפלתי את התפילין אחרי תפילת שחרית. כמה זמן לוקח לקפל את התפילין? בערך דקה? נכון, עד שאתה מכניס לנרתיק, סוגר? אז הוא אומר, כל בוקר במקום לדבר, להסתכל, מעניינים, מה קורה, קר בחוץ, חם בחוץ, מה שלומך, מה שלום אחיך, במקום לבלבל את המוח, בזמן שאני הייתי מקפל, עושה עוד משנה שתיים כל יום. וככה במשך הלימוד, במשך הקיפולים, נוסף לי עוד שס משניות, אני מרגיש שזה בונוס. בזמן שכולם מבזבזים, אני אספתי לי עוד סיום השס. בזמן שקיפלתי את התפילין. פעם היה איזה אחד כוסס בישיבה. הרבנים עשו ועדה, תפילות, תהילים. אמרו, צריכים כל אחד לקבל על עצמו קבלות להצלתו. אמר אחד, אני אעשה רשימה. בא לרב הזה, כבוד הרב, מה אתה נותן לרפואתו? אני תורם פרק בגמרא. טוב, פרק שלם אני אלמד לרפואתו. מה אתה תורם? אני אגמור את כל התהילים. מה אתה אומר? אני אגמור 100 משניות לרפואתו. מה אתה? אני אעשה שניים מקרא אחד תרגום. עם רש"י כל השנה לרפואתו. נו, אסף רשימה מכובדת. בא לזה אחד חכם. מה כבודו תורם לרפואת התלמיד? אומר לו, אני נותן לך דקה מהלימוד שלי כל יום. אומר לו, דקה? מסתכל עליו, אומר לו, מה? מה חשבת? אומר לו, אתה יודע מה אני עושה בדקה? כל יום דקה. קל בעיניו. זה שעושה את הרשימה, שמע דקה זלזל. כמה מצוות זה דקה, מי יודע? דקה של לימוד תורה, כמה מצוות? חפץ חיים עשה חשבון. שעה לימוד תורה שווה 60,000 מצוות. דקה זה 1,000 מצוות דאורייתא. הנה אנחנו יושבים פה כבר שעה. לא, 45 דקות. 45 דקות אני מדבר בערך, 40 דקות. כל דקה 1,000 מצוות. כבר עשינו ביחד כולנו 40,000 מצוות. איך החשבון? תשמעו טוב. אדם ממוצע מדבר 200 מילים בדקה. מילה ממוצעת יש בה 5 אותיות. 200 כפול 5 זה 1,000 אותיות בדקה. ואם זה הרב מאיר אליהו זה 2,000 בדקה. יש לו שם איזה מכונת עירייה שם. היא עובדת על כפול. רוב הרובים יורים כדור אחד, אצלו זה בצרחות, שתיים, שתיים. בקיצור, אז אדם ממוצע מדבר 200 מילים בדקה ו-1,000 אותיות, וכל אות זה מצוות עשה דאורייתא, כל אות, כל תיבה שיוצאת לו מהפה, כל אות נחשב מצווה. עכשיו תחשוב, אתה יושב דקה לומד תורה, אפילו קראת דף בחומש, זה כבר 1,000 אותיות, נחשב כאילו הנחת תפילין בדקה הזאת 1,000 פעמים. איך אנחנו מתרגשים, עכשיו אתה מניח תפילין נגיד, וואו איזה מצווה, תפילין של יד, של ראש, שתי מצוות דאורייתא כל יום, איך מתרגשים? יש מישהו שמוכן לעבור יום בלי להניח תפילין? יהפוך עולמות ולא יוותר על תפילין. אבל ביני לבינכם, השכר של הנחת תפילין הוא יותר ממיליארד דולר. יותר. בשמיים, השכר על פעם אחת שאתה מניח תפילין זה יותר ממיליארד דולר. כמובן, כשאנחנו מפרש את זה למשהו רוחני, אבל מבחינת ערך, אני אומר לכם, זה מעל מיליארד דולר. עכשיו תגידו לי אתם, אם אדם יזכה במיליארד דולר בלוטו, מה הוא עושה? רץ ברחובות, צורח, קופץ על הגדרות, כמו איזה בבון, מטפס, מה אתה עושה, משה? יש!
מה? נהייתי מיליארדר! איזה צעקות, איזה שעגות! יש כאלה ירוויחו מיליארד דולר, אז הם צועקים, קופצים, כמו בבונים. ויש כאלה, איזה שחקן מטופש שהגיע מאפריקה, בועט בחתיכת סמרטוט מאור, פוגע בחתיכת סמרטוט של רשת, וככה איזה ירושלמי קופץ על הגדרות, מה קרה משה? יש אלוקים! מה קרה? הניגרי של ביתר, מתן ביתה, נכנס! נו, ומה הרווחנו מזה? וואלה, לא חשבתי על זה, באמת לא הרווחנו כלום. מה הרווחנו? נהיינו יותר מטומטמים. ועוד בשבת. מלא טמטום, יום שני, שלישי, בסדר, מטומטם. תראו, חכם בן ציון, אבא שאול זצ"ל, אמר, עד היום, זה היה לפני 30 שנה שהוא אמר את זה, אולי קצת יותר, עד היום מי שהיה גאוותן היה רשע. כתוב בתורה, תועבת השם כל גבל לב. מי שמחזיק מעצמו מתועב בעיני השם. אמר חכם בן ציון, מהיום זה סך הכל טמטום. עד היום זה היה רשעות. מהיום זה טמטום. מי הבין? מה הוא אומר הרב? הוא לא מוציא מילה מיותרת מהפה. זה הוא אמר בשיעור. מי הבין? הבנתם מה הוא אמר או לא? אני חוזר למי שרדום. מה התחלת הגאווה הזאת? טמטום, רק זה. נו, אז למה זה לא היה טמטום לפני 100 שנה? אז הוא חושב שזה משהו, אבל הוא בלי ערך. בלי ערך, פעם, אולי זה היה משהו, כאילו. עכשיו זה טמטום. אתה קרוב לתשובה, אבל לא נתת אותה עדיין. הסתובבת כעני המהפך בחררה. אבל לא נתת את ה... הרמת לי, אוקיי. אומר הרב בן ציון, מילא בזמן הבן איש חי, בזמן הגאון מווילנה, בזמן הארי הקדוש, היה על מה להתגאות. בן אדם גמר ש"ס 500 פעם, גמר שולחן ערוך 100 פעם, אנשים מסרו את נפשם לתורה, לא היה להם כלום חוץ מתורה. אז אחד שיודע את כל התורה ואת כל הקבלה, מסתכל על איזה עם הארץ בבוז. לפחות יש על מה. שאני אומר, למה אתה מסתכל עליו מלמעלה? איפה אני, איפה הוא, מה? הוא לא לומד שום דבר, אני גמרתי את כל התורה, אני השקעתי 40 שנה, 18 שעות ביום. טוב, מבינים למה אתה מתגאה. אבל אסור! אבל אסור להתגאות! כן, אתה צודק. עברתי איסור דאורייתא. זאת אומרת, אז זה היה רשעות. היום זה סתם טמטום. אתם מבינים מה הוא אומר? מי יש לו היום על מה להתגאות? אם עכשיו ייקחו איזה אברך שמחזיק מעצמו, פלפלן, מכירים את אלה? פלפלן, יכניסו אותו עכשיו לישיבה של הגאון מווילנה לפני 200 שנה. מה אתם אומרים? הוא יזכה בתפקיד של חלוקת תה לחכמים או לא? יתנו לו לחלק תה או שיגידו לו לא עברת, נכשלת? במבדקים, במבדקים עלה בידינו שאתה לא ראוי להגיש תה לתלמידים. מה זה לא ראוי? אני גמרתי מסכתות שלמות, מה זה? אתה לא ראוי עדיין להגיש תה בישיבה אצל הגאון. לך תחזור עוד 5 שנים, כבר תהיה יותר ברמה, ניתן לך, אולי גם ניתן לך לנקות כאן קצת הרצפה, לשטוף. תראו, אני אגיד לכם, התלמיד של הגאון מבין הכי מובהק שהיה, מי הוא? יד ימינו, תלמידו המובהק של הגאון מווילנה, מי הוא? הרב חיים מוולוז'ין, נפש החיים. הוא גם כן היה ענק מאוד. עכשיו אתם יודעים שיש לרב תלמיד מובהק שהיה דבוק אליו עשרות שנים, כל יום. אז אין אדם שהוא אוהב יותר מרבו, נכון? רבו קודם לו, רב קודם לכל דבר. אז רב חיים מוולוז'ין לא חשוד, הוא לא חשוד, רב חיים מוולוז'ין, להגיד משהו נגד הגאון מווילנה. להפך, הוא מעוניין לשבח אותו כמה שיותר. עכשיו תשמעו דבר מדהים. דבר מדהים. שאלו את רב חיים מוולוז'ין, תגיד, הגאון מווילנה שהיה גאון הגאונים, לא היה כמותו בעולם.
אם הוא היה חי בזמן התנאים, הוא היה נחשב גם כן לחכם? תנאים שמוזכרים בגמרא. הרב חיים מוולוז'ין אמר לו חס ושלום, הוא לא היה נחשב לכלום בזמן התנאים. בעיות? לא שלנו. לא שלנו. כתוב ואהבת לרעך כמוך. אם עכשיו המצלמה שלו קפתה, היית אמור לבכות, לא לחייך. אבל אתה מתכונן כבר, מכין תרופה למכה. דרך אגב, ואהבת לרעך כמוך, מה הפשט בפסוק? שמה שקורה לך ואתה בוכה, אם קורה לחברך, אתה צריך לבכות באותה מידה? ודאי שזה לא נכון. כי הקדוש ברוך הוא לא דורש מאדם דבר שהוא לא יכול לעמוד בו. דוגמה, עכשיו אדם מגיע לשכונה, בניין מגורים, רואה משטרות, אמבולנסים, אנשים בוכים, שכנים רצים, מה קרה? ילד נפל מקומה שלישית ומת, נפטר. הלב שלו ירד, אני גר בקומה שלישית. איזה צד של הבניין? הנה מפה, וואי, יש שתי דירות, אני והשכן. זה כבר 50% סיכוי שזה הבן שלו. יש לו תינוק קטן, הוא משתגע, המוח שלו מתפוצץ, הלב שלו על 200, הוא רץ. בסוף אשתו צועקת לו, משה, תירגע, זה לא הבן שלנו. משמע זה הבן של השכן לידו במסדרון. מה התגובה שלו? ריבונו של עולם, הרקת אותי. מתיישב על הרצפה, מתחיל לבכות, השתבח שמך, תודה, תודה. מה תודה? הבן של השכן בן שנה נפל מהחלון מת, מה תודה? טוב, אני ברור שנשבר לי הלב על השכן, מה? עוד מעט אני אעכל, אני אתחיל לבכות, אבל קודם כל אני עכשיו רוקד שזה לא בן שלי. מה, אבל מה אם ואהבת לרעך כמוך? היית צריך לבכות באותה מידה, התשובה היא לא נכון. השם לא מצפה שתבכה על הבן של השכן כמו על הבן שלך, זה לא טבעי וזה לא בלתי אפשרי. אז מה אומרים חז"ל? ואהבת לרעך כמוך פירושו מן דשנא עליך אל תעשה לחברך. שמעתם את זה או לא? מה ששנוי עליך אל תעשה לאחרים. אתה לא אוהב שאנשים מעליבים אותך אל תעליב. אתה לא אוהב שיושבים לך על המיטה בישיבה אל תשב על המיטות. כל מה שאתה לא אוהב שעושים לך אל תעשה אתה לאחרים. אבל אין שום עניין לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך. זה לא מציאותי. לכן מי שחושב שאם אתה לא מצטער בצערו של חברך כמו שאתה מצטער בצערך, לא ציפו ממך משמיים בכזה דבר. אז נחזור לעניין, שאלו את הרב חיים מוולוז'ין אם הגאון מווילנה בזמן התנאים היה נחשב משהו, אמר לא היה נחשב לכלום. ואז הוא אמר משפט מעניין, הוא אמר אולי, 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 אולי הוא היה יכול להתקבל לישיבה של הרמב"ן, שזה היה 500 שנה קודם. הרמב"ן היה לפני 750 שנה, והגאון מווילנה לפני 250 שנה. זאת אומרת, 500 שנה לפני הגאון הייתה ישיבה של תלמידי הרמב"ן, והוא אומר, אולי הוא היה יכול להתקבל לישיבה של הרמב"ן. תארו לכם עכשיו מי היה הרמב"ן ומי היו תלמידי הרמב"ן. הבנתם מה זה? אז לכן, אומר חכם בן ציון, עד הדור הזה, מי שהיה גאוותן היה רשע. מהיום הוא סתם מטומטם. טיפש. כבר לא רשעות. סתם, אדם שוטה. על מה אתה מתגאה? אתם מבינים מה מדובר פה? נגיד שעכשיו היה, יש איזה מקום שכולם היו מיליונרים. מיליונרים, במיליוני דולרים, כולם. אז אנשים מתגאים. זה יש לו 20 מיליון, זה 50 מיליון, זה 100 מיליון. כולם מתגאים, קונים מכוניות, שעונים, מתרברבים באושרם. פתאום מגיעים לעיר של דלפונים. האחי עשיר שם יש לו 200 דולר בחשבון בנק. וגם שם מתגאים. אבל מה אתה מתגאה? יש לי 200 דולר. אתה מטומטם, אתה לא יכול לנקות שירותים אצל ההוא שם. דרך אגב, ששואלים בן אדם, האם אתה עשיר, מה התשובה היא? אפשר להגיד גם כן ואפשר להגיד גם לא, שניהם אמת. איך אפשר להגיד דבר והיפוכו ושניהם אמת?
חשבתם על זה פעם? אם עכשיו שואלים בן אדם, תגיד, אתה בן אדם חכם? כן. אחד אחר שואל אותו, תגיד, אתה בן אדם חכם? לא. תחליט. מה זה, פעם כן, פעם לא? תגיד, אתה בן אדם יפה? כן. תגיד, אתה בן אדם יפה? לא. מה זה, כל יום תשובה אחרת? תלוי מי שואל. אם ביל גייטס שואל, תגיד, אתה עשיר? תשובה היא לא, אני עני מאוד, מה אני? הטבעת שלך שווה יותר מכולם, או כל מה שיש לי. אם שואל אותך איזה אברך שאיך אומרים, חי מקצבה קטנה וזה, תגיד, אתה עשיר? ביחס אליך, כן? הכל יחסי. תגיד, אתה יפה? תלוי למי אתה משווה אותי. אתה משווה אותי לקוף, אז אני יפה. משווה אותי למישהו שבאמת יוסף הצדיק, אז אני כמו קוף לידו. חוכמה אותו דבר. תגיד, אומר, תגיד, אתה חכם? ביחס לחברי הכנסת, כן. ביחס לחכמים של פורת יוסף, אני כלום, קליפת השום. מבינים את הרעיון או לא? אנחנו עומדים בפני מתן תורה. איזה מצווה קדמה למתן תורה? מה המתנה שבורא עולם שמר במיוחד לעם ישראל במשך דורות? הוא כל כך התרגש על הרגע הזה שסוף סוף הוא עומד לתת לבניו את הדבר הכי יקר לו, שהוא בא למשה ואמר לו, מתנה לי בבית גנזי, המקום הגנוז, הכספת, הכספת הסודית. מתנה לי בבית גנזי, ברצוני לתנה לבני ישראל, לך והודיעם. ממתי צריכים להודיע לבן אדם שהוא מקבל מתנה? בדרך כלל עושים מתנת פתע, הפתעה. מתנות נותנים בהפתעה, לא מודיעים מראש אני עומד לתת לך מתנה. טוב, שאתה קונה למישהו בוסם, לא צריך להודיע מראש. אתה מביא פרחים, גם לא צריך להודיע. בקבוק יין לשבת, לא צריך להודיע. אבל שאני נותן לך את הדבר הכי יקר בעולם, צריך הכנה, שלא תזלזל. היי, אני מחר עומד לבוא ולתת לך משהו ענק, תתכונן. תהיה מוכן נפשית, שכלית, פסיכולוגית. מה המתנה בורא עולם? את יום השבת. אני הולך לקרות איתכם ברית, אני הופך אתכם באופן רשמי לבנים שלי, אני הופך אתכם ליהודים. כדי להיות יהודי צריכים שתי תנאים, הרבה לא יודעים את זה. אפילו אנשים עם כיפה על הראש לצערי לא יודעים את זה, לא יודעים, לא לומדים. כמה דתיים עושים דברים הפוך מהתורה. מה הם שני התנאים שצריכים כדי להיות יהודי, מי יודע? אם אין לך את אחד משני התנאים, אתה לא נחשב יהודי בשמיים. תנאי ראשון זה יהודים כולם, כמעט כולם. צריך שאמא שלך תהיה יהודיה. אמא שלך יהודיה, סבתא שלך, זאת אומרת, אמא של אמא שלך יהודיה. אמא של אמא של אמא שלך יהודיה, וכן על זה הדרך. שהצד, השושלת שלך מצד האמא, כולם יהודיות. אמא, סבתא, אמא של סבתא. מצד האבא, זה לא משפיע על היהדות, משפיע בדברים אחרים, אבל אם האבא גוי והאמא יהודיה, אתה יהודי מבחינת האמא, טוב. אבל צריך עוד תנאי, תנאי אחד לא מספיק, על פי שני עדים יקום דבר. מה התנאי השני? חייב שתהיה שומר שבת כהלכתה. מי שלא שומר שבת לא נחשב ליהודי בשמיים. זה כתוב 7 פעמים בשולחן ערוך, ב7 מקומות שונים. מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אין שום הבדל בינו לבין גוי. את הגוי לא קוברים ביחד עם יהודים, אותו אי אפשר לקבור ביחד עם יהודים, צריך לשים גדר בינו לבין השומרי שבת. כתוב, אין קוברים רשע עם צדיק, אסור לקבור אותו. אם קברו בטעות מחלל שבת בחלקה של שומרי שבת, חייבים לפתוח את הקבר ולהעביר אותו משם. אתם יודעים מה זה, איזה ביזיון זה לפתוח קבר של מת? הוא חודש קבור שם,
פתאום אומרים, תשמע, אחד מהאנשים שקברנו פה התברר שהוא לא היה שומר שבת. מה אומר הרב? אין מה לעשות, הלכה זה הלכה, אנחנו לא יכולים לסלף את התורה. התורה אומרת שאסור לקבור מחלל שבת בין שומרי שבת. תפתחו את הקבר, תעבירו אותו לוויה חדשה. מעבירים אותו לחלקה של מחללי שבת. כל בית קברות רבני חרדי בארץ מקפיד על זה. יש בתי קברות של העיריות, הם לא אכפת להם ההלכה, קוברים את כל מה שבא ליד. אנחנו מדברים מה התורה אומרת, לא מה אנשים עושים. מחלל שבת נגע ביין, אסור לשתות ממנו, יין נסך. מחלל שבת עשה קידוש, לא יצאת לידי חובה. זה כמו שהערבי עשה קידוש, לא יצאת לידי חובה. אתה צריך לחזור ולקדש מחדש. לחזור ולקדש. מחלל שבת העיד בחתונה שלך, אתה לא נשוי. יש לך ילדים, זה ילדים מחוץ לנישואים. מה אתה מדבר? היה לי חופה. 500 איש רקדו עם הרבנים אצלי בחתונה. באו רבנים להגיד מזל טוב. מה זה נוגע לעניין? שני העדים שראו ששמת טבעת על היד של אשתך, אחד מהם היה מחלל שבת. משחק בטלפון בשבת. מדליק כל מיני מכשירים בשבת. מעשן, נוסע באוטו. כותב, תופר, זה כל מיני דברים שאסור לעשות בשבת. ולכן הוא נחשב לגוי, וגוי שמעיד בחתונה של יהודי, היהודי לא נשוי. ויש עוד הרבה, מחלל שבת שחט שחיטה גלת כשר בית יוסף. פעם הוא היה בישיבה, איזה תימני שהיה פעם חרדי, גיל 16 ירד מהדרך נהיה חילוני, אבל כל עוד הוא היה בישיבה, הוא למד הרבה תורה, הוא יודע לקרוא בתורה, הוא יודע גמרא, הוא יודע רמב״ם, הוא יודע הלכות שחיטה, הוא למד להיות שוחט, אבא שלו לימד אותו איך לשחוט, כבשים, תרנגולות, עכשיו הוא כבר חילוני, בן 25, חלל שבת, אומר בוא, אני יודע לשחוט, אני שוחט שחיטה מעודרת, שחיטה מעודרת, הסכין, אני בודק, אני יודע בדיוק איפה, יודע לבדוק, הכל. בודק את הריאות של הבהמה, אצלי יוצא רק בית יוסף. אני מחמיר מאוד, שחט לך פרה עכשיו, פרה זה 5,000 דולר. 20 אלף שקל כמעט פרה שמנה גדולה, זה יקר מאוד. יש לך שם איזה, אני יודע מה, 1,000 קילו של בשר, זה לא צחוק. שחט לך פרה, שחיטה מעודרת, בדקת ריאות, ריאות חלקות, חלק בית יוסף, כל הבשר נבלה, כמו שאכלת פרה מתה ברחוב שמתה מאיזה מכת חשמל, השחיטה שלו פסולה, רמב״ם, תסתכלו רמב״ם בהלכות שחיטה, מחלל שבת שחיטתו נבלה, כתב לך ספר תורה, לא כשר הספר, למה? הכל מעודר, תראה איזה כתב, הוא מחלל שבת, לא, אין קדושה בספר. כתב לך מזוזות, איך אומרים, אין לך מזוזות. פסול אצלו, הכל פסול, כמו גוי לכל דבר. בישל את האוכל, אסור לאכול מהאוכל. זה בישול גויים. ידעתם את כל זה או לא? מי ידע את מה שאמרתי שירים את היד? שני אנשים. תראו כמה אנשים יושבים פה, רק שניים, שלושה יודעים. השאר הם מהענבה לא מרימים את היד. הרבה לא יודעים את זה. אנשים שדתיים כל החיים מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהירח. מה זה הדברים האלה? מה המשוגע הזה אומר? מי הזמין אותו? סך הכל קורה מה שכתוב בשולחן ארוך. מה? גם זה אסור. אז תגיד שאסור לקרוא שולחן ארוך. אז התבטלו החוקים. התבטלה היהדות חס ושלום, אי אפשר כבר לקרוא פסוק מהתורה, זה קיצוני, אי אפשר לקרוא הלכה משולחן ארוך, זה קיצוני, קיצוני. רופא אומר לבן אדם, תשמע, הלב שלך סתום, צריכים לנסות לעשות צנתור, אם לא יעבוד ניתוח לב פתוח, אתה רופא קיצוני משוגע, למה אני משוגע? אני מנסה להציל את חייך. אתה רוצה למות מהעולם מחלל שבת ולסבול לעד ולעולמי עולמים?
אם המחללי שבת היו יודעים מה מחכה להם, בעד מיליארד דולר הם לא היו מסכימים פעם אחת לחלל שבת. לא כל יום, כל שבוע, פעם אחת, בום, להדליק את האור, פעם אחת. אם הם היו יודעים כמה זה חמור, היית שם להם אקדח לראש, הם לא היו מסכימים. אפילו שפיקוח נפש דוחה שבת, אם הם היו מבינים איזה נזק רוחני הם עושים בעולמות העליונים לעולם ולעצמם ולעם ישראל, בעד כל הון שבעולם הם לא היו מעיזים אי פעם לחלל שבת. למה יש כל כך הרבה מאות אלפים פה מחללי שבת? בורים ועמי ארצות, לא יודעים כלום, לא לומדים, לא מקשיבים, לא מקבלים, אטומים, רק מתעסקים בשטויות. אם היו יושבים חודש חודשיים לומדים מה זה שבת, הלכות שבת, מה זה קדושת השבת, כמה זה חשוב בעיני בורא עולם, איך בורא עולם נתן את השבת לפני התורה, למה בורא עולם נתן לעם ישראל את השבת באופן עצמאי, לא כחלק מהתורה, אחר כך זה בא עם התורה, אבל לפני שהייתה תורה הוא נתן לנו את השבת. למה? להראות לך שהשבת זה קודם אפילו לתורה. בלי שבת אתה לא יכול לקבל תורה, כי אתה גוי. גוי לא יכול ללמוד תורה. כתוב במסכת סנהדרין עמוד נ"ח, כתוב גוי שלמד תורה חייב מיתה. למה אסור לתת לחילוני עלייה לתורה בשבת? זה נגד ההלכה, אסור. למה? איך הוא אומר שקרים? הוא בא מברך ומברך ואומר שקרים. הוא שומר את התורה? לא. הוא חי על פי התורה? לא. אז מה יוצא? שהוא מצפצף על התורה. התורה אומרת מה אסור, הוא עושה מה שבא לו. מה אתה עכשיו מביא אותו להצהיר הצהרת שקר? אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. מה אכפת לך אתה מהתורה שהוא נתן לנו את תורתו? התורה בשבילך זה מפית. מה זה בשבילך? מה אתה נותן לו לעלות לתורה ולהצהיר אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו? נו, ומה? מה אכפת לך מתורתו? אבל אתה מצפצף על התורה שלו. מה אתה עכשיו עומד לפני כל הקהל בשבת ומצהיר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת, תורת אמת עוד הוא אומר, וחיי העולם נטע בתוכנו, ובסוף אומרים לו כן, תורת אמת, אז למה אתה מצפצף עליה? כתוב בתורה מחלל שבת מות יומת, מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, קורטים את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. מה אתה נותן לנו סיסמאות, תורת אמת, חיי עולם נטע בתוכנו, מה, איך זה עוזר לך? אתה נחרט מחיי עולם. הבנתם למה אסור? כתוב במשנה ברורה בחפץ חיים על השולחן ערוך, מחלל שבת אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. אי אפשר לקלול אותו כאחד מעשרה. יש עכשיו תשעה איש, יום כיפור, רוצים להוציא ספר תורה. יום כיפור, רוצים להוציא ספר תורה. יש רק תשעה שומרי שבת בבית הכנסת. ויש עוד 500 מחללי שבת נוסעים בשבת. תשעה אברכים, 500 חילונים. בית כנסת, יום כיפור, זה מצוי. יש הרבה מקומות כאלה בעולם. בית כנסת של חילונים. אבל יש שם תשעה אברכים שנקלעו לאזור. אי אפשר להוציא את הספר תורה. אי אפשר לקרוא בו. זה ברכות לבטלה הכל. חייבים שיהיו 10 שומרי שבת. כל השאר הם מוזמנים בדיעבד, אחרי שכבר יש 10 שומרי שבת. בבקשה, תפדלו, תכנסו, תשמעו את קריאת התורה. אבל אם אין 10 שומרי שבת, אסור להוציא את התורה, אסור להעלות אנשים לתורה, אסור להגיד קדושה בבית הכנסת. כתוב באור לציון, חכם בן ציון אבא שאול, הוא חי בדורנו. כתוב, מחלל שבת, אין עונים אמן על הקדיש שלו. הוא בא להגיד קדיש על אבא שלו בבית הכנסת, אומר קדיש, לא מבין, למה אף אחד לא עונה? שקט. טוב, זו הישיבה של חכם בן ציון אבא שאול, אף אחד לא עונה. מברך ברכה לעונים. זה כל מה שאמרתי לכם רבותיי, זה לא אני, שלא תגידו אני אומר, שלא תחשבו לשנייה שזה איזה רעיון שלי פה. אני סך הכל אומר לכם מה כתוב בהלכה. כמו שאתה בא לאיזה עורך דין פה, שואל אותו מה החוק במדינת ישראל לגבי כך וכך, לגבי מע"מ,
יש לך עסק, אתה בא לרואה חשבון, מה החוקים? תגיד מה אני חייב, מה אני לא חייב. מה שהרואה חשבון אומר, אתה מאמין לו, כי אתה לא רואה חשבון, אתה לא יודע את החוקים. אז אתה הולך לפי מה שהוא מלמד אותך, והרואה חשבון אומר לך דברים מדעתו, או שאומר לך מה שכתוב בחוקים של המדינה. בחוקים של... עכשיו אם הרואה חשבון אמר לך שאתה צריך לשלם מס ויצבן אותך, לא בא לך לשלם על הדבר הזה מס. את מי אתה מאשים, אותו או את אלה שכתבו את החוקים? אתה מאשים את הרואה חשבון שאומר לך מה הם החוקים, או אתה מאשים את זה שהמציא את החוק? מה אתם אומרים? נו, תענו לי. זה שכתב את החוקים, לא את זה שאומר מה כתוב. אז למה אתם כועסים עליי? אתם כועסים על השם, רק לא נעים לכם. מה, אני כעס על השם? עדיף נתפוס אותו שעיר לעזאזל. הרבה יותר קל, וזה יוצא הרבה יותר טוב. פחד פחדים, לא צחוק. אם אנשים היו יודעים, אז אני עכשיו עשיתי סרט על שבת בעברית. שמנו אותו בפייסבוק. למה אני שם אותו בפייסבוק? בשביל ש... איפה החילונים? נמצאים שם. למי אני אביא את הסרט על שבת? לישיבות? שם ברוך השם שומרים שבת. אני צריך לשים אותו במקום שכולם שם חילונים. יוטיוב, פייסבוק, אני יודע מה, אינסטגרם, יש להם כל מיני שמות, טיק טוק, שמיק טוק, לא יודע מה זה אפילו. בקיצור, רבותיי, שמנו את הסרט בפייסבוק לפני 7 שבועות מהיום, 7 שבועות. אתמול עברנו את 1,000,000 צפיות. 1,000,000 צפיות בעברית. זה פשוט מדהים, מדהים מה שקורה, מה שקורה פה. 1,000,000 צפיות היה לסת, תסתכל, 1,000,000, 1M, 1M כתוב למטה. עוד שלשום היה 940 ומשהו אלף, זה עולה באלפים כל יום. סרט קטלני, בלתי אפשרי כמעט לראות אותו ולהישאר מחלל שבת, אלא אם כן אתה לא שפוי. זה מדהים, מי שרוצה את זה אני אשלח לו קישור. אשלח לו קישור. אני חושב, למה אני שמח? אם זה היה באנגלית, הייתי בשמחה מוגבלת. למה? אנגלית יכול להיות שמתוך 1,300,000, 1,400,000 או 1,700,000 הם בכלל גויים. גויים מתעניינים מאוד בתורה. כל מילה שאני מוציא מהפה, ישר 800,000 מוסלמים רואים. חפשים, מה אני אגיד? אמרתי על העובדי עבודה זרה, שבתורה כתוב שיש להם עונש מוות, ישר שמים את זה בכל העולם המוסלמי. תראו, מי שעובד עבודה זרה, לפי התורה של היהודים, חייב מוות. הם שמים הכל. זאת אומרת, יש לך היום גישה לכל דבר. כל מה שאתה מוציא מהפה, מיד זה יכול להגיע לכל העולם. יש איזה אחד, היה שחקן כדורסל גדול מאוד ב-NBA, אחד הגדולים בכל הזמנים, קוראים לו אמרה סטודמאייר, לא יודע אם אתם שמעתם עליו, פה ברוך השם לא מכירים מי זה, הוא היה משחק בניו יורק ניקס, עבורה 2 מטר ו10 יותר, יום אחד התחילו שמועות שהוא מתעניין ביהדות, רוצה להתגייר. אז אמרו, הוא בחר לעצמו שם, שם עברי. מה השם שלו, מי יודע? יושפט. מי קורא לעצמו יושפט? חיפש שם של מישהו טוב בתורה, בתנך, קרא לעצמו יהושפט. אני חושב שזה היהודי היהושפט היחיד בעולם. כנראה חיפש שם שרק לא יהיה. בקיצור, אמרתי אז לקספי, עומרי קספי, הוא זכיתי שהוא יהיה תלמיד שלי ככה, חיזקתי אותו וזה. בזמן שהוא היה באמריקה משחק, הייתי כל הזמן נפגש איתו וזה, ונתתי לו תפילין, צפרים, כל מיני סרטונים, לאט לאט, ברוך השם, התחזק מאוד. אמרתי לו, תקשר אותי ליהושפט הזה. הוא אומר לי, תשמע, הוא מאמין ביושקה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? רוצה להתגייר, איך מאמין ביושקה?
הוא אומר לי הוא מבולבל, הוא מצד אחד אוהב את היהדות וזה, מצד שני הוא חסיד של יושקה. אמרתי, אני אחנך אותו, אל תדאג. אז התחלתי לדבר איתו, התחלתי לשלוח לו סרטונים, מה זה הבלוף של הנצרות. לא אמרתי לו, אני יודע שאתה חסיד של יושקה. למה? אחר כך הוא היה מפתח אנטי אליי. סתם, הייתי שולח לו כאילו סרטונים בוואטסאפ, באקראיות. והוא היה אומר לי, וואו, it's wonderful, רבי, מתי אנחנו יכולים ללכת לארוחת ערב במנהטן ביחד? וקיצור, התחלנו להתחבר, זרק את היושקה, זרק את הכל, היום הוא יושב בישיבה עם אוזניות, דף יומי, מסבירים על הדף באנגלית, יושב, לומד גמרא, אז מה אתם פה פחות ממנו? אני לא מבין. ויתר על כל חיי העוללות, הוא מולטי מיליונר, הוא בעל הבית של הרבה עסקים, אני חושב הוא היה בעל הבית של הפועל ירושלים, קבוצת כדורסל היה שלו. קיצור, הבן אדם עשה קצת משהו בחיי הבלוף, ועזב את השטויות האלה, עכשיו הוא בפלורידה, יושב, ולומד תורה עם אוזניות, מסבירים את הגמרא, תראה אותו איך הוא שובר את הראש להבין את הגמרא. בסופו של דבר, בן אדם שרואה את המתיקות של התורה, מאור שבא, מחזירו למוטב. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, הלוואי ואותי עזבו, ותורתי שמרו. איך אפשר כזו סתירה? מה פירוש אותי עזבו, אבל לתורתי שמרו? אתם יודעים, בדור הקודם היו אנשים אפיקורסים, בעטו בתורה, אבל היה להם הנאה בללמוד גמרא. היו יושבים בשבת עם סיגריה ולומדים גמרא בשביל הכיף. לומד דברי אלוקים חיים ומעשן בזמן שהוא בשבת עושה איסור קרת וסקילה. זאת אומרת, יש מציאות שאדם ייהנה מלימוד תורה ויהיה חלאת המין האנושי, רשע מרושע. יש מציאות כזאת. עובדה שחז"ל אומרים בגמרא, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. אתם יודעים מה זה תלמיד חכם בזמן חז"ל? קח את כל הרבנים בעולם, שים אותם על המשקל, קח רב אחד בזמן חז"ל, בזמן התלמוד, שקוראים לו תלמיד חכם, רבי עקיבא, רבי שמעון, רבי יוחנן, לא משנה מי, שים אותו על הצד השני של המשקל, מכריע את כולם. זה תלמיד חכם בלשון חז"ל, לא בלשון העיתונים. העיתונים החרדים היום מכתירים מי תלמיד חכם. לוקחים איזה עם הארץ עם יחסי ציבור והופכים אותו לגדול הדור. עזבו אותנו השטויות האלה, מספיק להיות תמימים. שחז"ל אומרים תלמיד חכם, משמע אין דבר בתורה שהוא לא בקי בו, בפרטי פרטים, כל דין ודין, כל סוגיה, הכל. אבל אם יש לו מידות רעות, יש לך חתול מת פה בשכונה, אוף איזה סירחון, כולם בורחים, החתול עדיף עליו, ככה חז"ל אומרים. אתם לא חושבים שזה קצת מוגזם? זה קצת הקצנה, לא? בכל זאת, הוא תלמיד חכם, משהו מבהיל. אתה יודע, בקי בכל התורה, ישב 60 שנה, למד בלי הפסקה, בלי שטויות, בלי מסכים, בלי כל מיני טיולים, בלי בין הזמנים. לא היה בין הזמנים אז. אני שואל, אתם לא חושבים שחכמים קצת הקצינו? אולי בכוונה. אתה יכול לקרוא לאדם כזה שבקי בכל התורה, כל החיים שלו למד תורה, אתה יכול להגיד שעכבר מת בשוק עדיף עליו? צריך לברוח ממנו עצמו עכבר. מה הפשט? מה קורה שיש נבלה ברחוב? הריח הולך ומתגבר מיום ליום, נכון? הסירחון מתפשט. מה קורה? אנשים בורחים מהאזור. כל מי שמגיע, אוף, איזה ריח, מהר בורח. זה מה שחז"ל התכוונו. תלמיד חכם שמידותיו רעות, גורם שאנשים יברחו מהתורה. כמו שהחתול מת גורם שתברח מהאזור, ככה אחד כזה גורם שיברחו מהתורה. למה? פעם בא אליי איזה אחד, אומר כבוד הרב, אני עד היום החזקתי מה שאתה אומר, אבל זהו. אני כבר לא חסיד גדול. מה קרה? הוא אומר, אתה אמרת,
שמי שלומד תורה, התורה משפרת אותו, עושה אותו אדם יותר ישר, יותר טוב, פחות עצבני, יותר ענב, מתקן לו את המידות. איזה חסיד אחד עכשיו עקץ אותי במאות אלפי דולרים. ניקה אותי, גמר עליי. אמרתי לו, אני אשאל לך שאלה, בתורה כתוב שמותר לגנוב? אומר לו, אז אם הוא עשה עבירה מהתורה, למה אתה מאשים את התורה? לא הבנתי. יש תורה, התורה אמרה שאסור לגנוב, והוא עבר על חוקי התורה, אז למה אתה אומר שהתורה היא לא בסדר? לא הבנתי. בגלל שמישהו לא מציית לתורה, אז התורה לא בסדר. התשובה, מה הוא ענה לי? הוא אומר, כי אם זה היה נכון מה שאתה אומר, שמי שיושב ולומד תורה יום ולילה, הוא בן אדם יותר טוב, יותר מוסרי, אז הוא לא היה גונב. איך זה שהוא אחרי כל התורה שהוא למד בחיים שלו, יותר גרוע מאיזה גנב פרחח מהרחוב שלא יודע תורה? סימן שמה שאתה אומר שהתורה משפרת את האדם, זה לא נכון. שמעתם את הטענה או לא? מה הייתם עונים לו? איך זה יכול להיות שאדם למד 20 שנה בישיבה, והוא נהיה פוליטיקאי עלוב ונוחל ונחלולי ורמאי ואינטרסנט ומנצל אנשים ומבטיח ולא מקיים, נודר נדרים ולא מקיים? איך זה ייתכן כזה דבר? הרי התורה, מאור שבא מחזיר עולם מוטף, כתוב. מה זה הלוואי ואותי עזבו ותורתי שמרו? לא, אז אני אומר, מה זאת אומרת? הלוואי ואותי עזבו ותורתי שמרו. למה? מילא אתה עכשיו כועס עליי, לא נתתי לך זיווג, לא נתתי לך בית, לא נתתי לך אישה, אתה נשוי כמה שנים, אין לך ילדים, אתה מקפיד עליי, בסדר, עזוב אותי, אבל אל תעזוב את התורה. למה? התורה תמיד תדאג באיזשהו נקודה שתגיע לאיזה קטע שהוא נוגע אליך, לדחוף אותך חזרה לדרך הישר. לפי הכלל הזה, כל מי שלומד תורה לא יכול לעולם היה להיות רשע. אבל יש אנשים שלמדו תורה והם רשעים גדולים. איך זה יכול להיות? התשובה היא, תורה זה דומה קצת למכון כושר. אדם הולך להתאמן כל יום, שעה מתאמן. לא יודע איך יש להם כוח כל יום להקפיד. היום שמעתי על איזה אחד באמריקה, רבע לחמש בבוקר הוא מתעורר, חמש הוא כבר בג'ים. חמש בבוקר. לא, לפני הנץ. אחרי שהוא שעה מתאמן, אז הוא מגיע לבית כנסת. זאת אומרת, שעה לפני התפילה הוא מתאמן. כשנהיה הנץ, הוא כבר בבית כנסת. הוא מגיע לפני הנץ. זאת אומרת, הוא מתכנן שיגמור את השעה אימון ויגיע לתפילת נץ. אחרי זה הולך לעבודה. איזה התמדה. תבוא, תגיד לו, תתעורר ברבע לחמש, תעשה שעה דף יומי ואחרי זה תתחיל את התפילה. כמה ימים בשנה הוא יתעורר בזמן? אם פעם אחת הוא יופיע, אני אהיה מאוד מופתע. מי נותן לו את הכוחות ללכת ולעשות לעצמו שרירים, כמו איזה גורילה? מי מקים אותו כמו אריה? השטן. איציק. ארבע וחצי. איציק. כמו אריה הוא קם. אתה רואה את הנערים שאתה מנסה להקים אותם לתפילה בשבת בבוקר? אבא, עזוב, כל השבוע אני קם בישיבה, תן קצת לישון. מה זה לישון? כבר שמונה, צהריים עוד מעט. וואו, אתה קיצוני. מה שמונה? יש מניין בעשר וחצי. איפה יש כזה דבר? זה סוף זמן תפילה, זה לפני עשר. עושים פה מניין באיזה בית כנסת. עשר וחצי מתחיל. מתי מסיימים? אחרי מנחה. אוכלים את הצ'ולן באמצע תפילת 18. העצלות זה מידה רעה מאוד. מה ההלכה הראשונה בשולחן ערוך? ההלכה הראשונה בשולחן ערוך זה פגז RPG נגד העצלות. התגבר כארי. קום כמו אריה, לא לג'ים, לישיבה, לתפילה, לבית כנסת. השטן מרדים אותו. השטן יש לו ספרי,
הוא עובר בבוקר, צ, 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 כולם נרדמים. יש איזה רב אחד מצחיק קצת. הוא מהליטאים האלה, אתם מכירים אותם? הקפדנים, הכל על שניות וזה. יקים, יקים. אחד בא לבית כנסת של יקים, הוא מי הגבאי, אומרים זה, אומר, ערבית זה עכשיו, לא, מה יריב? מה יריב עכשיו? הגבאי אומר לו, לא, עכשיו. מה אתה מקדים לנו בחמש שניות, משנה סדרי בראשית? איך אומרים שם הכל על המילימטר? קנו שעון אטומי בבית כנסת, שעון אטומי, שלא יהיה שנייה אחת זיוף. פעם אני, לפעמים אני הולך להתפלל איתם בשבת בנץ, בא לי הצדיק הזה, שלא תבינו נכון, זה צדיק אדיר, עבודת השם שלו היא במדרגות ענקיות. אז הוא אומר לי, לפני התפילה הוא בא, הוא לוחש לי באוזן, מה שכתוב בלוח, שהנץ, זה 6.42 ו-35 שניות, זה טעות. זה 6.32 ו-45 שניות. כמעט התחלתי לצחוק, בעצם שאני מתפלל, יש לי הציבור, אני, הוא בא אומר לי, זה שש, בלוח כתוב 6.42 ו-35 שניות, זה ו-45 שניות. איך אומרים? הכל על המילימטר. אז יום אחד הוא בא להכיר, להעיר איזה בחור שבא לישיבה לפני איזה שבועיים, יש לו עוד קורי עכביש עליו זה. הוא אומר לו, אתה קם לשחרית? הוא אומר לו, לך, אני אבוא עוד שעה. הוא אומר לו, תבוא עוד שנה. אתה יכול ללכת, זה לא בשבילך הישיבה. לא יכול להאמין שבן אדם אומר, אני אבוא עוד שעה. מה זה עוד שעה? זה עלינו לשבח עוד שעה. התפלל דקה וחצי עם תפילין, מכירים את אלה? באים אחרי התפילה, שמים תפילין דקה וחצי, צ'קצ'ק, 18, והם בדרך לרכבת. אבל שזה מגיע לג'ים, אני זוכר שהייתי ילד, אבא שלי עליו השלום, 10 פעמים היה צריך להעיר אותי לפני שיוצא לעבודה. 10 פעמים. מהיר, בית ספר מתחיל ב-8. מהיר אותי ב-7. אחרי 7:10 מגיע, נו, קמת? כן, כן. 7:20, קמת? כן, אני קם, מתארגן. הולך, שירותים, זה, חוזר, 7:45. עוד לא קמת? 5:58, צ'יקצ'ק, אני רץ. כל יום איחורים, זה, זה, השעיה, לך תבוא מחר. אבל שהיה מגיע שבת, 5:00 הייתי כמו אריה כבר ער. למה? אבא שלי היה צוחק, אומר, הוא בשבת קם ב-5. אז אומרים, למה? אומרים, מרוב השמחה שאין בית ספר. כמה שזה היה נכון. אתה אומר לילד, יש טיול עכשיו? נוסעים לטיול? הוא לא יושן מרוב התרגשות. איך הוא שמח, קם, לבוש כבר. מה קרה? כל השנה מתחננים. יצר הרע, רבותיי. יצר הרע. מקים אותו לג'ים. תראו איזה התמדה יש לכל האוהדי כדורגל המטופשים האלה עם ראש של קש. הקבוצה נוסעת לאירופה, הולך, קונה כרטיס, הולך שדות תעופה, קורונה, מסכות, בדיקות קורונה, 3 טיסות מחליף, בשביל לשבת 1.5 שעות בין הגויים ולצרוח. וכמה כסף עולה לו, אחר כך הוא חוזר, עובד בסופרמרקט 2 חודשים, לשלם על הכרטיס. כמה טמטום ירד לעולם. כמה טמטום. יש במונסי זה אחד, קוראים לו הרב דויץ', צדיק רציני, חסיד, פרוש מן העולם. היה תקופות, הייתי הולך למכור אצלו חמץ. קיצור, הרב הזה דויץ', פעם הזמינו אותו לתת איזו דרשה באיזה מקום באמריקה. עכשיו, נתנו לו ביזנס קלאס. טוב, הוא בא, מתיישב בביזנס קלאס, מי יושב שם? אחד שהיה מגדולי הזמרים הטמאים שהיו בעולם. טמא אבל ממש, מי? מייקל ג'קסון, שמעתם עליו? זכותו יגן עליו. יושב שם הפדופיל הזה עם איזה 20 ילדים ואיזה 2 שומרי ראש, כולם תפסו את הביזנס קלאס. כל החבורה הטמאה והרב הקדוש, הרב דויץ', היא לגמרא. תשמעו איזה מחזה.
הוא הרב דויץ' ככה עם הגמרא, ואלה צועקים, תמונות, וזה הפדופיל חותם על התמונות שלו, עם הפרצוף איכה שלו, ונותן לילדים. אז כל מי שנכנס למטוס, אומייגאד, אומייגאד, מייקל, כולם שוגעים. בקיצור, אז פתאום הוא קלט שכולם משתחווים אליו חוץ ממרדכי היהודי. הוא אומר, מה זה פה? זה לא מסתכל עליי החסיד הזה. הוא בא אליו, אקסקיוז מי, על הרב דויץ'. עכשיו הרב דויץ' שלו אין לו מושג מי זה, מה לו ולא. אקסקיוז מי, נבעל. כן, מה אתה רוצה? אתה לא מכיר אותי? לא, מי אתה? אומר לה, אני הזמר הכי מפורסם בעולם. Good for you, אומר לו. טוב, טוב לך, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה חתימה שלי על התמונה? בכלל לא מבין מה זה חתימה עכשיו. מה לא בשטויות האלה? בסדר, אבל הוא יש לו דרך ארץ, יש לו נימוסין, בוא נגיד. אמר לו, טוב, תביא תמונה. הלך, התרגש. או, היהודי גם כן משתחווה. הביא לו תמונה, חתם לו עם איזה טוש. הרב דויץ' יורד עכשיו מהמטוס, איך שנכנס לזה, שם את התמונה שלו בפח. אז אחד אומר לו, היי רבי דויץ', עם הכסף של התמונה המטומטמת הזאת, היית מגדיל את הבית מדרש פי שלוש. היית מוכר את זה. יש מספיק משוגעים, לא משלמים על זה עשרות אלפי דולרים. לא, איך זרקת את זה לפח? אומר, מי החלם שהעולם כזה מטומטם? שעל חתימה של החמור הזה אנשים מוכנים לשלם עשרות אלפי דולרים. זה מה שאנחנו אומרים, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. בחר בנו, היום הזה נהיית לעם. זה פרשת יתרו. סרט הדיברות, הר סיני עולה באשן, אש, הקדוש ברוך הוא מטיל אימה על עם ישראל. רועדים, כולם פרחה נשמתם, מתים מוות קליני. המלאכים מחזירים את הגופות, את הנשמות לגופות. אלפים של מלאכים הגיעו, הצלה. הצלה, 1-0-0, emergency. מיליוני אנשים נפטרו בזה הרגע. הצלה, תחזירו את הנשמות לגוף. מה אומרים למשה? לך אתה תעלה להר, עשה טובה. שמענו כבר שתי דיברות, גמרת עלינו. תעלה להר, מה שהשם יגיד, הכל אנחנו מתחייבים לעשות. נעשה ונשמע. משה היה צריך להגיד להם, השם לא בא להרוג אתכם, הוא רק מנסה אתכם, אין לכם מה לפחד. ואני תמיד שואל, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות כזה מופע אימים? היה עושה את מתן תורה עם קצת מוזיקת רקע. טטטם, טטטם, קצת כינורות, קצת טופים. Ladies and gentlemen, מתן תורה. קצת מוזיקה, ריח של שושנים, של היסמין הזה שפה יש בארגינות. ריח יסמין, קצת רוח נעימה, איזה משב אוויר כליל. מה צריך? עשן, אש, תמרות עשן, קול שופר, סירנה. האדמה רועדת, ההר כולו, עשן, פתאום שומעים כמו רם, אדיר, אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, כפול המוות, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. אנחנו אומרים בשמע ישראל, בסוף הפרשייה השלישית, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי, אתכם מארץ מצרים. למה? להיות לכם לאלוהים. תזכרו, השלוש מילים האחרונות הן החשובות ביותר. בלעדיהם אין הרבה משמעות למשפט. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, למה הוצאתי אתכם? בשביל שתהיו עדי ביתר, אוכלים גרעינים, וצורכים וקופצים על הגדרות, בשביל זה הוצאתי אתכם ממצרים, שתרוצו בפארק, בשביל מה הוצאתי אתכם ממצרים? שתהיה נהג אוטובוס, שתקלל את האנשים, כל היום תהיה עצבני, בשביל מה הוצאתי אותך?
שתהיה שחקן כדורגל, שתהיה עורך דין פלילי, בשביל זה הוצאתי אותך ממצרים. חסר לי גויים כאלה, חסר לי גויים שחקנים ועורכי דין ואני יודע מה וזמרים וכל אלה. אני הוצאתי אתכם למצרים בתנאי, יש כאן תנאי, פדיתי אתכם ממאסר, מאושוויץ, ממוות, מילדים מתים, מייסורי מוות, שחררתי אתכם מעבדות לחירות, אך ורק מסיבה אחת, להיות לכם לאלוקים. לא שתהיו חילונים בתל אביב, לא שתוכלים לשרימפסים וחזירים ותעמדו ותעשו הפגנות נגד החיילים ונגד הרבנים ונגד הישיבות. בשביל זה אני לא צריך אתכם, אין לי בכם שום תועלת. זה פסוקים מפורשים בתורה, זה לא דעתי, שלא תגידו אני חושב כך, פסוקים מפורשים. ואנשים כבר שכחו את זה. להיות לכם לאלוקים, בשביל זה הוצאתי אתכם. איך אתם שכחתם את החלק הכי חשוב בפסוק? כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם, מה זה אם? דבר אחד, להיראה את השם, ללכת בדרכיו, לשמוע לו וכו'. יראת שמיים, זה הכל. מי שלומד תורה ולא מקבל על עצמו תיקון המידות, ילמד אלף שנה, היא לא תחזיר אותו למוטב. הוא לומד תורה כמו שלומדים באוניברסיטה. אחד לא יחזור בתשובה משם. מי שבא ללמוד תורה, לומד על מנת לקיים, לומד על מנת לעשות, לומד על מנת ללמד, יראה ברכה בלימודו. כל המקבל על עצמו עול תורה, תורה זה משקל, זה עול, זה עול, זה אחריות גדולה. מעבירים ממנו עול דרך ארץ, לא רופאים, לא בלגנים, לא בתי משפט, לא תביעות, לא פציעות, כלום. היה צדיק 30 שנה עמל בתורה, יום, לילה, הפסקות, שום דבר לא היה לו הפסקות. למד כרגיל, מי שם מביא לו סנדוויץ' מהחדר אוכל בישיבה, תוך כדי הלימוד היה אוכל אותו מהר, דקה וחצי גומר את הסנדוויץ', מיד מברך וממשיך בגמרא. שבתות הוא היה מתארח אצלי, כולם אחרי החמין וכל הסלטים והלחמים, איך אומרים, כבר נופלים, ישר על הסטנדר. האוכל חמין בשבת חייב מיטה, לא מיטה, מיטה, כמו שהעיראקים אומרים. אם אתה אומר מיטה, זה חס וחלילה, חייב למות. זה עוד לא נאמר. מיטה עם תת, הכוונה חייב לשקף קצת, למה העדים עולים לראש, כבר הראש כבד. שאוכלים הרבה, מתעייפים, אתם יודעים למה? כי כל אדם בגוף הולך לבטן לפרק את האוכל. יש עד חירום כרגע. מזעיקים את כל השוטרים. יש אירוע, אירוע חבלני כרגע. היה פיגוע ברמות, כל הניידות. כולם מגיעים לשם. מה קורה בכל שאר המקומות? חשוף! אין, כולם באו לשם. אותו דבר שאתה מכניס טונות של בשר ולחמים ושומים וחריפים. כל אדם הולך לבטן. לפרק את האוכל, אז הראש נהיה כבד. לכן בישיבות ארוחת צהריים נותנים קלה מאוד. רק בערב, בבוקר ארוחה קלה, בצהריים ארוחה קלה, בלילה ארוחה קצת יותר כבדה. למה עוד שעתיים? במילא הוא יושן. אבל בצהריים תיתן לו בשרים, יודע מה השניצלים, מה קורה, איך שמתחיל הסרט, הסדר השני הוא כבר מתחיל לנקר. למה? אין דם במוח. אתם יודעים, במשך שנים חכם בן ציון אבא שאול העיד לי אחד שהיה לומד אצלו. אתם יודעים מה הוא היה אוכל בישיבה? מה היה האוכל שלו? מי יודע? פרוסת לחם יבשה מלפני 3 ימים, אפשר לשבור למישהו את הראש איתה. כיוון שהיא כזו קשה, זה לא טוסט, זה נהיה טוסט, כי זה כבר התייבש. אפשר לשבור למישהו. הוא היה טובל את זה בשאריות של הקפה השחור, הנה כמו פה נשאר רבע כוס קפה. הוא היה טובל את זה לקפה כדי לרקח את זה שאפשר יהיה לאכול את זה, אם לא, זה שובר את השיניים. לפעמים
הוא היה מפנק את עצמו בעגבנייה. פרוסה עם קצת קפה בעגבנייה. זה התפריט. חבל לבזבז זמן, אכלתי קצת, זהו, הבטן הפסיקה לקרקר, ממשיכים ללמוד. זה מה שכתוב, 48 תנאים לקניין התורה. מה כתוב? פת במלח תאכל. לאו דווקא, אתה יכול לאכול טוב, אבל תהיה מוכן גם ללמוד תורה כשיש רק לחם ומלח. אין נפקא מינה. על הארץ תישן, חיי צער אתה חי. אין מזרון, אין מזרון, יושנים על הרצפה. הרב שח בישיבה שהוא היה בצעירותו, לא היה לו מזרון, ישנו על הרצפה מאבן, שבחוץ היה ערימות של מטרים של שלגים, קפאו כמעט למוות כל לילה. לא היה מזרונים. מי קיבל מזרון? לפי הפזם. כמה שאתה יותר ותיק בישיבה? לפי הסדר. מי שהתחתן והלך, המזרון שלו עובר למי שבתור. היה רשימה, תור, לקבל מזרון. בזה אני מסיים, רבותיי. תשמעו טוב איזה סיפור, אחד הסיפורים שהשפיעו עליי מאוד בחיים, זה הסיפור הזה. מי שנשאר היה שווה לו רק לשמוע את הסיפור הזה. בקיצור, הרב שח בן 16, יש לו דוד עשיר מאוד, ולדוד הזה אין ילדים. והוא מייעד את הרב שח להיות היורש שלו, ויש לו בית חרושת. מפעל ענק. אז לא הטלפונים, היו שולחים מברקים, מכתבים, חודש עד שאתה מקבל ועד שאתה מחזיר, זה היה חיים קשים, לא כמו היום באימייל תוך שנייה אתה עונה. קיבל מכתב, הדוד צירף כרטיס לרכבת. יש רכבת, אני צריך שתגיע, קשה לי לנהל אתם בית חרושת לבד, אני מזדקן. אני צריך להכניס אותך לעניינים, בעוד כמה שנים הכל יהיה שלך. אתה הולך להיות איש עשיר מאוד, בן 16. תגיע. עכשיו הרב שח שנתיים יושן על הרצפה. אליעזר מן שח, זה השם שלו. הוא יושן על הרצפה, קופה כל יום. אמר, מה אני יושן פה על הרצפה, קופה, העצמות שלי נשברות כל לילה. יש לי דוד עם בית יפה, שטיחים, מזרונים, חימום, בית חרושת. והדוד כתב לו, אם אתה דואג על הביטול תורה, אל תדאג, יש בעירנו ישיבות ובתי כנסת ותלמידי חכמים, תוכל למצוא פה מספיק תורה. אז אם ככה, מה אני נשאר בישיבה? הוא בא לראש ישיבה, אומר לו, החלטתי לעזוב. יש לי כרטיס, אני נוסע לדוד שלי. כמובן הראש ישיבה ניסה להעניא אותו מתוכניתו, ללא הצלחה. הרב שח נפרד מכולם, לקח את התיק, יצא מפתח הישיבה והתחיל לצעוד לכיוון הרכבת. איך שהוא מתחיל ללכת, מגיעה איזו אישה אלמנה עם מזרון, בקושי היא מרימה אותו ככה, מושכת אותו. סליחה, בחורצ'יק, בחורצ'יק, אתה מהישיבה פה? אומר לה כן, שהוא בדרך כבר לעזוב. שמעתי שאין לכם פה מזרונים, בעלי נפטר לפני שבוע, היום קמנו מהשיבה, אני רוצה לתרום את המזרון שלו לישיבה. אתה יש לך מזרון? אמר לה, לא, אני שנתיים ישן על הרצפה. אומרת, בבקשה, הנה, המזרון הזה בשבילך מתנה. נתנה לו את המזרון והלכה. כבר בדרך לרכבת לחיי עושר. ים של כסף הולך להיות לו, להיות גביר. תראו מה ההבדל בין אדם גדול לאנשים קטנים כמונו. אנחנו היינו אומרים, too late, פספסת רכבת, גברת, לא יכלת לבוא לפני שנה? מה עכשיו באת לי שאני בדרך לרכבת? קורא לאיזה חבר, בוא נעיציק, בוא זה בשבילך המזרון. אני כבר בדרך לרכבת. גמרתי בדעתי. אבל הרב שח לא היה טיפש. הוא אמר, איך בורא עולם הביא לי מזרון שנייה לפני שאני נעלם מהישיבה? בדקה ה-90, עוד דקה היא הייתה מגיעה, כבר לא הייתי בשכונה, עוד דקה, זה לא יכול להיות מקרה. בורא עולם אומר את דברו ברגע זה, אליעזר, תסתובב, תחזור לישיבה, הנה מזרון, אין לך שום תירוץ יותר. התירוץ שהיה לך שאתה יושן שנתיים על הרצפה, נגמר ברגע זה.
הרב שח אמר, אם השם שלח לי מזרון, סיימן שרוצה שאני אשאר פה, אם אני אצא מפה, אני אתבע על זה. הסתובב, נכנס לישיבה עם המזרון, ונהיה הרב הכי חשוב בעולם. מנהיג העולם החרדי. אבל אתם יודעים איך הוא ניצל, הרב שח? הראש ישיבה שלו, רבי ישר זלמן מלצר, אמר לו, אני רוצה לשדך לך יתומה. זה קרובת משפחה שלי, יתומה. אין לה הורים! אומר לו הרב שח, אם הרב חושב שהיא מתאימה לי, אני מוכן לצאת איתה, אבל איפה נגור? אני יש לי אמא ענייה, ואין לה הורים, איפה נגור? תגור אצלי בסלון. אומר לו הרב שח, אבל יש כבר זוג שגר אצל כבודו בסלון? יש כבר זוג שם בסלון. אומר, נוריד סדין מהתקרה, נחצה את הסלון לשתיים. זה לא סלונים כמו היום, סלונים קטנים. נחצה את הסלון לשניים, הם יהיו בצד אחד של הסדין, ואתה ואשתך החדשה תהיו בצד השני של הסדין. אתם עוד מכירים מישהו בכדור הארץ שהיה מסכים לגור עם אישה בסלון, בבית לא שלו, שהסלון מחולק עם סדין ככה שאף ברוח, שאתה מתעטש, הבחור מעבר לסדין אומר לך לבריאות. הוא עכשיו רוצה להיות עם אשתו אינטימית, הוא יודע שבטעות הוא יזיז את היד, הוא יפגע לשני בראש. מי יכול לחיות כאלה חיים? אמר, בסדר, אם נחיה ככה, אז נחיה ככה. אמרו לו, התלמידים, מה אתה משוגע? כל אחד מאיתנו קיבל דירה מהחותן שלו, ואנחנו לא מתקרבים אליך בתורה. אתה צריך לקבל וילה. אנחנו קיבלנו דירות גדולות. אתה הכוכב של העולם התורה, מה אתה מסכים לגור עם יתומה בסלון של מישהו? אמר להם, אותי לימדו, כל מה שהחכם הרב שלך אומר לך זה כמו שהשם אמר לך, לא מערערים, כל המערער על כבודו כמערער על השכינה. רע לא יכול לצאת מזה, צריך לפתוח בהשם. בקיצור, רבותיי, הוא גר שם כמה חודשים בסלון, ואז הנאצים הגיעו לעיר. נכנסו הנאצים לעיר. מיד הרב שח הבין מה הולך להיות פה, כבר שמעו על היהודים שמתים בכל אירופה. אמר לאשתו, תראי, אין לנו פה כלום. יש לנו שני מזוודות, בואי נעלה על אונייה וניסע לארץ ישראל. זה היה לפני בערך 100 שנה המעשה הזה. 80 שנה בערך. שהנאצים בדיוק הגיעו לאזור, 80 שנה. עלו על אונייה והגיעו לארץ. עוד לא היה מדינה פה, היה לפני קום המדינה. תשמעו רבותיי, הם הגיעו לארץ, החברים שלו גם הבינו שצריכים לברוח, אבל יש להם דירות למכור. זה קשה עכשיו למכור. במיוחד שהגויים שמעו שהנאצים הגיעו לעיר, אז יודעים שעוד מעט הרכוש היהודי הכל יהיה הפקר. מי יסכים לקנות דירה של יהודי? יהודים עכשיו צריכים לברוח לנפשם. אחרי שבוע סגרו את הנמל. אין נכנס ואין יוצא אם הוא יהודי. יהודים לא יכולים לצאת. מתחילים לחפש אותם כדי להרוג אותם. הרב שח הגיע לארץ והיה כאן מגדולי הרבנים שהיו אי פעם. וכל החברים שלו נשרפו בשואה. כל אלה שצחקו עליו, מה אתה טיפש, אתה מגיע לך וילה, מגיע לך דירה גדולה, כל אחד מאיתנו קיבל דירה, איך אתה מסכים להתחתן עם יתומה? בזכות שהוא שמע לרב, חייו ניצלו וכל עולם התורה הרוויח. אם היה אומר לו, מה פתאום, זה קיבל דירה, זה, אני צריך לקבל 4 דירות. לא היה לו את השחצנות הזאת. מי אני, מה אני, כלום. הרב אמר שאני אתחתן מהיתומה, היא מוצאת חן בעיניי, למה לא? אתחתן איתה. מה יהיה עם הפרנסה? חסר להשם כסף. בעיה? אם ירצה יהיה, לא ירצה, לא יהיה גם אם אתחתן עם השירה, זה לא משנה. יהי רצון רבותיי, רק דבר אחד, הודעה אחת. כל מי שכאן אין לו עם מי ללמוד, קשה לו ללמוד, פתחנו קו. שמי שנרשם שם ילמדו איתך חברותה בטלפון, בזום, לא יודע איך, יש כל מיני דרכים שם איך ילמדו איתך. תכניסו כוכבית 8640, כוכבית 8640, ישלחו לך הודעה, אם יש לך וואטסאפ זה יגיע לוואטסאפ, תירשם,
ייצור איתך קשר רב, יוכל ללמוד איתך מתי שאתה רוצה, כל יום, פעמיים בשבוע, לפי בחירתך. הרבה אנשים עושים את זה וזה שינה להם את כל החיים. יש הרבה אנשים מתעצלים לבוא לישיבה, מתעצלים לבוא לבית כנסת ללמוד. ברגע שיושב מול המחשב, עולה, יש לו עכשיו שעה, הוא רואה את החברותה עם הגמרא, תקרא, מלמד אותו, איך אומרים, תוכנית כבקשתך ובחינם. לכן אין שום תירוצים. כוכבית 8640. יהיה רצון בעזרת השם שלנו ימים טובים מגיעים, ישועות, נחמות, בעזרת השם, וכן ירצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזה.